מנהג ישראל בשבת של פסח שקוראים מגילת שיר השירים שמדבר על גלות מצרים, הגאולה, כל הקשר של ברית אהבה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל כמו חתן כלה. אנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא דודי, הקדוש ברוך הוא קורא לנו רעייתי. מתייחס לכמה פסוקים במגילת שיר השירים שזה נוגע גם לכנסת ישראל וגם לכל אחד מאיתנו. נפילות, ניסיונות, נופלים וקמים. זה ההנהגה. דרך ההנהגה, גם של הכנסת ישראל, של הכלל ושל הפרט, זה תקומה, נפילה ותקומה. ככה צומחים כל גדולי ישראל, כל אחד. נקרא את הפסוקים. פרק ה'. כנסת ישראל אומרת, וזה גם כלל וגם כל יחיד ויחיד, אני יש אינו וליבי עיר, כהל דוידי דוי פייק, פיסחי לי אחוי סירה יוסי יוי נוסי סמוסי, שרוישינים לא טול כבוצוי סי רסיס אלוי לא. פושטתי אסקוטונתי איכוכו אל בושנו, רוחצתי אס רגלי איכוכו את הנפים, דוידי שולח יודוי מן אחוי רומיי הומו לו. בהמשך נראה את הפסוקים. הפסוקים האלה זה חיזוק גדול. כנסת ישראל, גם הכלל, גם הפרט, מגיעים לפעמים לדרגה של אני ישנה. אדם ישן, רחוק מהקדוש ברוך הוא. התרחק בגלל תרדות החיים, בגלל כל מיני סיבות, נפילות, ניסיונות, חברים. אבל ליבי ער, הנקודה הפנימית עדיין מתגעגעת לקדוש ברוך הוא. יהודי הרחוק ביותר. אף על פי שאני ישנה וליבי ער, היהודי הכי רחוק. ואז בתוך כל החושך, בתוך הנפילה שלו, מפעם לפעם הוא מקבל איזה התעוררות, הוא לא יודע מאיפה, אבל הוא מקבל איזה קול פנימי. ההתעוררות הזאת זה, כה אני יש אינו וליבי ער, כהל דוידי דוי פייק. דודי אהובי הקדוש ברוך הוא, פיסחי לי אחוי סירה יוסי יוי נוסי סמוסי, שרוי שינים לא טול כבוצו יסי רסי סי לא, לא מקבלים קול פנימי דופק מהקדוש ברוך הוא. אבל האדם שקוע מאוד ברגלים שלו, קשה לו מאוד להתנתק. היצר הרע אומר לו, איך אתה יכול, התרגלת לזה, התרגלת לזה, התרגלת לזה. ואז מה הוא משיב על ההתעוררות הזאת? אני מאוד הייתי רוצה להשתנות, אבל מה אני יכול לעשות? איך אני יכול להתנתק מהרגלים, להתחיל חיים חדשים? ואז התשובה שהרעיה אומרת לדודה, פושטתי אסקוטונתי איכוכו אל בושנו, רוחצתי אס רגלי איכוכו את הנפים. הייתי רוצה מאוד להתקרב, ריבונו של עולם, להתקרב אליך, אבל אני כבר פשטתי את כותנתי איכך אל בשנה, רחצתי את רגלי איכך את הנפים. אני כבר במיטה, קשה מאוד עכשיו להתנתק מהרגלים. אוי היצר הרע עושה לאדם דמיונות, דמיונות. נדמה שמאוד קשה להתנתק, התחלה קשה, אבל מכאן ואילך יהיה רב לכם. כל התנתקות, המשגיח הגדול רבי רוחם ממיר סיפר שהרופאים אמרו לו שעד יום מותו אסור לו לאכול ביצים. הוא אומר, חשבתי שהשמיים נפלו. ביצים זה לא ביצה קשה, לא ביצה רכה, לא חביתה, לא שניצל, לא עוגות, לא. עבר כמה שבועות, התרגלתי לתפריט חדש, השמיים לא נפלו. הוא אומר, כל דבר בהתחלה הוא מאוד מאיים, אחרי שמתרגלים, מתנתקים, גן עדן. ואז הבן אדם קשה לו להתרגל, פשטתי את כותנתי איכך אל בשנה, אחזתי את רגלי איכך לפעמים, ואז מגיעה התעוררות יותר חזקה. לא רק של כל דודי דופק. דוי די שולח יודוי מן החויר ומאי הומו עולוב. הוא מושיט את היד שלו מאחור של הדלת. ואז הרעיה כבר מתחילה להתמלא געגועים, מאי הומו עליו. כבר פה היא לא התעוררות חזקה מאוד, זעזוע. כל פעם זה איזה זעזוע שמזעזע, התעוררות הכל משמיים, ואז מיימו עליו, ואז אני מחליטה, זהו, להתנער, לקום לקראת דודי. קמתי אני לפתוח לדודי, ויודעי נוט פומו עיר ואצבעו יסי, מויר עיוור על כפויס המנעול. מתחילים להתחזק עם כל הקושים והניסיונות. ואחרי שאדם
קיבל את ההתעוררות החזקה של דודי שלח ידיים מן החום, מאיים הוא עליו, מתחיל להתחזק, אז מגיע הנפילות. זה הסדר של ההנהגה. שבע יפול צדיק וקם. שבע יפול צדיק וקם, אומר רבי יצחק קוטנר. זה לא שלמרות על אף ששבע יפול צדיק וקם. זה סדר ההנהגה. נופלים וקמים, נופלים וקמים. ואז קמתי אני לפתוח לדודי תקופה של חיזוק. ואחר כך מתחיל פתאום הנפילות. קמתי אני לפתוח לדודי, ודודי חומק עובור, פתאום נפילה. נפשי יוצא עובד אברוי, ביקשתי הוא ולא ימצוסי הוא, כרוסיב ולא יעונוני. אז מתחיל הנפילות, ואני מתחנן לקדוש ברוך הוא, אני רוצה קרבת אלוקים, הלב סתום. אבל צריך לדעת לא להתייאש, לא ליפול. ולא רק שיש נפילות, מתחיל תרדות החיים, ניסיונות. מצאוני אשו ימרים, עשוי ובים בו עיר, היכוני פצעוני. נושאו עשרה דידים, אי עולי, שוימרי אחוי מויס. ואז מתחיל כנסת ישראל, גלות, קשיים, גזירות, רדיפות, שמדות. כל תקופה עם הניסיונות שלה, עם השמדות שלה. וכנסת ישראל, זה גם נוגע לכל יחיד ויחיד, אחרי החיזוק, למרות כל הנפילות, עיקוני, פצעוני. מה אני מתחננת? אני לא מבקשת, לא מדה, לא הצולה, רק דבר אחד. השבעתי אסכם בנויס ירושלים, אם תמצאו אס דוידים, תגידו לו שחוילס אהבו עוני. רק דבר אחד, אני מתחננת מכל העיקוני, פצעוני, חולת אהבה אני. ריבונו של עולם, אני רוצה לקרבת אלוקים, צמאה נפשי לאלוקים, שתחזור אליי, שאני אחזור אליך. כך סדר ההנהגה. צריך לדעת גם כשאדם מתחזק, מגיע נפילות, כל גדולי ישראל, לא להישבר. אם תמצאו אס דוידים, מה תגידו לו, שחוילס אהב או עוני. ואז מגיע החיזוק הגדול. שבע יפול צדיק וקם, זה הלימוד הגדול שיש לנו מהפסוקים האלה, זה נוגע גם לכנסת ישראל וגם לכל יחיד ויחיד. יש מדרש, פסוק בירמיהו, זה ישראל נון יפה פריסו יער קורו השם שמך, לא מונים שלו כנסת ישראל לזית, מה הזית הזה, מה שקודשים אותו יותר יוצא שם נו. כך כנסת ישראל יהודים, מה שיותר מתייסרים, מקבלים מכות, מתגלה הנקודה הפנימית של אהבת השם. אם תמצאו אס דוידים, תגידו לו שחוילס אהבו עוני.